בן זומה היה אומר, כמה יגיעות יגע האדם הראשון עד שמצא פת לאכול. חרש וזרע וקצר, ועמד ודש וזרע וברר, וטחן והרקיד ולש ואפה, ואחר כך אכל. ואני משקים ומוצא כל אלו מתוקנים לפניי. וכמה יגיעות יגע האדם הראשון עד שמצא בגד ללבוש. גזז וליבן וניפץ וטבע וארג וצבע ותפר ואחר כך לבש. ואני משקים ומוצא כל אלו מתוקנים לפניי. כל אומנויות שוקדות ובאות לפתח ביתי, ואני משקים ומוצא כל אלו לפניי. כאן נסתיימו שידורי הטלוויזיה הישראלית לערב זה. לילה טוב מירושלים.